טוב, יש לכולם, בואו לראות את היום שלי. היום זה הבת מצווה שלי. טוב, אני אראה לכם את כל מה שאני עושה. דבר ראשון, הדלקתי את האור, ואני גמורה מעייפות, לא ישנתי כל הלילה מהתרגשות. אז יאללה, עכשיו אנחנו צריכים לסדר את המיטה, ויאללה, בואו נסדר אותה. והנה סידרתי, יאללה, נמשיך. טוב, עכשיו אני מצחצחת שיניים, חשוב מאוד, חשוב לצחצח באמת באמת. ועכשיו פה כבר אחרי זה שטפתי את הפנים טוב טוב וניגבתי אותם שלא יישאר אפילו טיפת מים. טוב, עכשיו מזגתי לי קורנפלקס לארוחת בוקר, עכשיו אני אמזוג את החלב. ולמביני עניין, כמובן שוקולית, אימא'לה הדבר הכי טעים בעולם, תנסו, באמת תנסו, מבטיחה לכם שזה הדבר הכי טעים בעולם. ועכשיו אני אוכלת, נתראה אחרי שאני אסיים לאכול, ביי בינתיים. טוב, עכשיו אני נכנסת להתקלח, למה השיער שלי זוועה והוא שומני ומגיד בגלל ההחלקה, אם אמרתי עשיתי החלקה, ייי. טוב, אני נכנסת להתקלח בדחיפות, למה השיער שלי טוב ובוא. יאללה, נתראה אחרי המקלחת. טוב, בוא אני אחרי המקלחת, יאללה בואו נמשיך. טוב, סיימתי להתלבש, עכשיו אני צריכה להסתרק. אני צריכה להסתרק טוב טוב, שלא יהיה קשרים וזה. טוב טוב, צריך לסרק. אומייגאד, נפל לי הגיל. כל הזמן הוא נופל, לי מלא, איזה עצבים. טוב, הלכתי לאמא שלי והיא החזירה לי אותו. הכל סבבה, הכל תקין. יאללה, נסתרק טוב טוב. הכי חשוב מהלמטה ללמעלה. אני בטעות שכחתי, אז כאילו, זה. אבל מהלמטה ללמעלה. ועכשיו אני מסרק טוב טוב. ועכשיו אני אקח את המסרק שבילים. ככה אני קוראת לזה. הוא עושה שביל באמצע. ואחרי שיש לנו פה גבעה, מסרקים קצת כדי להשטיח את זה. ולעשות את זה שטוח ויפה. ויאללה, עוד קצת סירוק כזה בקטנה בקצוות, לא יותר מדי. וזהו, יאללה, צריך להסתרק. לסיום שפתון לחוט, למה אסור לשים שום דבר על הפנים ולא על השיער, כדי שהאיפור יישב לי טוב והשיער יחזיק. שמה קצת בקטנה. זהו, לא יותר מדי. עוד פעם, וזהו, יאללה. טוב, עכשיו אני מדביקה ציפורניים. וזאת התוצאה, תראו זה נדיר, אמא לבאבא וואו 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 וואו, יצא מהמם, ועכשיו אני אראה לכם את האיפור ואת השיער. פה הייתי באמצע האיפור כבר. וואו וואו וואו, באמת נדיר נדיר נדיר. אמא לתוצאה, תהיה אמא לבאבא, אתם תהיו בשוק. זה השיער מאחורה, תראו זה יפה, עוד לא פתחתי את הבייביליס, אני אראה לכם את התוצאה הסופית, שכבר אני אפתח את הבייביליס וזה. טוב, ככה יצא איפור, תראו זה נדיר, אני צריכה לשים אודם ובגנים ונעליים, אני אראה לכם תוצאה הסופית. טוב, זה הלוק הסופי, תראו זה נדיר, אני החלפתי לסמלה ושכחתי לצלם מהאולם, אז זהו, מקווה שנהנתם.